וכעת אני אבקש ממר יאיר פרידמן להקריא את שמות של אלו שזוכים במלגה. ערב טוב לכם. שמות מקבלי המלגות השנה: רפס איתן, מקווה שקראתי נכון את שם המשפחה, תלמיד שנה שלישית במכון הגבוה לתורה, לומד לתואר ראשון מדעי המדינה תקשורת ציבורית. איפרגן מודי, תלמיד שנה ראשונה במכון, לומד לתואר ראשון כלכלה חשבונאות. פדר ישראל אריה, תלמיד שנה ראשונה במכון, לומד לתואר ראשון כלכלה חשבונאות. וייזל עקיבא, תלמיד שנה שנייה במכון, תואר ראשון בבית הספר לעבודה סוציאלית. חזות יצחק, תלמיד שנה ראשונה במכון, לומד לתואר ראשון בכימיה. גוטמן אורי, תלמיד שנה רביעית במכון, לומד במסלול המשולב לתואר שני ושלישי בכימיה. בורנשטיין אריה, תלמיד שנה ראשונה במכון, לומד לתואר שני במחלקה לכימיה. דר דורון, תלמיד שנה רביעית במכון, לומד לתואר ראשון בפקולטה למדעי החי במחלקה לביולוגיה מולקולרית, תאית ורפואית. כהן שחר, תלמיד שנה שלישית במכון, במסגרת תוכנית ראשית, לומד לתואר שני בפקולטה למשפטים. בסן דוד, תלמיד שנה שנייה במכון, לומד לתואר ראשון בפקולטה למדעי החיים במחלקה לביוטכנולוגיה. ועכשיו לסטודנטיות, אביחי מרחביה, תלמידת שנה ראשונה במדרשה, לומדת לתואר ראשון בפקולטה למדעי החברה במחלקות פסיכולוגיה ומדעי המדינה. מוסרי ג'וליה חיה רחל, תלמידת שנה ראשונה במדרשה, לומדת לתואר ראשון בפקולטה למדעי החברה והפקולטה למדעי היהדות במחלקות מדעי המדינה ומזרח תיכון. מעודה אריאל, תלמידת שנה ראשונה במדרשה, לומדת לתואר ראשון בפקולטה למדעי הרוח במחלקה למוזיקה. מוריס יסמין, תלמידת שנה ראשונה במדרשה, לומדת לתואר ראשון בפקולטה למדעי החברה במחלקות פסיכולוגיה וסוציולוגיה. סגל ברכה, תלמידת שנה ראשונה במדרשה, לומדת לתואר ראשון בפקולטה למדעי החברה במחלקות כלכלה וחשבונאות. כץ רעות, תלמידת שנה ראשונה במדרשה, לומדת לתואר ראשון בפקולטה למדעי החברה והפקולטה למדעי היהדות במחלקות קרימינולוגיה ותולדות ישראל. שטרית בת ציון, תלמידת שנה ראשונה במדרשה, לומדת לתואר ראשון בפקולטה למדעים מדויקים במחלקה לאופטומטריה. ואחרונה חביבה, שטרן נעמה, תלמידת שנה ראשונה במדרשה, לומדת לתואר ראשון בפקולטה למדעי היהדות במחלקה לתולדות עם ישראל. יישר כוח. וכעת אנו נזמין את נציג המלגאים לשאת דברי ברכה והוקרה. ערב טוב. המשנה במסכת אבות פרק א' אומרת: שמעון הצדיק היה משערי כנסת הגדולה. הוא היה אומר: שלושה דברים העולם עומד, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. גמילות החסדים היא החיבור בין התורה למעשה, בין לימוד התורה לבין יישומה ביום יום. ללא נתינה אין קיום לעולם הזה. בשמי ובשם מקבלי המלגה, ברצוני להודות מקרב לב למשפחת פרידמן על העזרה, התרומה והאכפתיות כלפינו. בעזרתכם ובעזרת שכמותכם, הלימודים התורניים במדרשה ובמכון הופכים לנגישים יותר, מאפשרים לנו לשלב בנחת לימוד אקדמי ותורני ולהשקיע את זמננו בעשייה לימודית עם שילוב המדרשה והמכון.
ברצוני להביע את הערכתי על הסיוע הנדיב, הנובע מרצונכם לעודד את הלימוד במדרשה ובבית המדרש, ולחזק את ידי הלומדים בהם. תודה רבה. כבוד נשיא האוניברסיטה, פרופסור משה קבה, המשנה לנשיא האוניברסיטה, פרופסור יפה זילברשץ, יושב ראש חבר הנאמנים, דוקטור יהושע רוזנצוויג, נשיא המכון הגבוה לתורה, פרופסור שטרנברג, וראש המכון הגבוה לתורה, הרב רפפורט, משפחה וילדים יקרים. אני נרגש מהאירוע המשמעותי והמכובד שחווינו כאן הערב. אני מרגיש שהמעמד באמת מכבד את אבא ואמא זיכרונם לברכה, דוד ושולה פרידמן. ישבתי עם פרופסור יפה זילברשץ עם דוקטור יהושע רוזנצוויג לפני מספר חודשים לדון בדרך מתאימה בה נוכל תמי, ישראל ואני להנציח את אמא ואבא באוניברסיטה. האמת היא שיפה חשבה על הרעיון שמאוד מצא חן בעיניי לקיים ערב עיון במסגרת תוכנית ניצוצות, כי זה מתחבר למהות ולא רק למבנה. אז תודה רבה לכם, יפה ג'וש, הרב רפפורט, הרב אלצ'ול, ותודה גדולה גם לפרופסור מרצבך על הרצועתו המאלפת, את רובה, הבנתי אני חושב, וגם לך הרב רפפורט שוב על ההרצאה. אנו מברכים את מקבלי המלגות בברכת יישר כוח והצלחה. אבא ואמא ראו במלגות דבר חשוב ביותר, הן בצד התועלת שהוא מביא לסטודנטים והסטודנטיות, תלמידי המכון והמדרשה, והן כהנצחה לבנם יקירם, אחינו אבאלה שנפל בעת מילוי תפקידו בצה"ל. אנחנו שמחים מאוד להמשיך את המסורת הזו בשם ההורים. אני בטוח שאבא ואמא היו מאוד נהנים לא היו כאן. התורה, המדע, הניגונים, החברים. שמעתם הערב קצת על הקשר בין אבא לאוניברסיטה ולמכון, ואין צורך לחזור על הדברים. אבא היה מחובר לאוניברסיטה וגם למכון, כפי שפרופסור קבה אמר, בכל נימי נפשו. את הקשר עם המכון החל לפני יותר מ-20 שנה, היה חבר פעיל מאוד בהנהלת המכון, ושימר כיושב ראש אגודת שוברי המכון, כל העת תוך תרומה בדרך של יוזמות, מעורבות ואכפתיות גדולה. לצד הפעילות בצד הניהולי, אבא השתתף באופן קבוע בכל יום שלישי בכולל של המכון. אבא אהב לבוא לכאן, לתרום מזמנו ומיכולותיו, למקום שלעצם מהותו מסמל את השילוב שבו ההורים כל כך האמינו, בין עולם התורה לעולם המדע הטבע. הרגשנו את השילוב הזה בהרצאות המרתקות הערב. אוניברסיטת בר אילן בנתה לאורך השנים בהצלחה מדהימה עולם שהוא לא רק דואלי, אלא סימביוטי של תורה ומדע. השילוב הוא לא רק בקיומם של התורה והמדע באופן מקביל זה לצד זה. מי שרוצה ומוכן לחוות את הדברים לעומק, חש בשילוב של התורה והמדע באופן עמוק אחד בתוך השני. בפרשה שקראנו אתמול, פרשה בחוקותיי, נאמר, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי גשמיכם בעתם, ונתנה הארץ יבולה ועץ השדה ייתן פריו. נשאלת השאלה הידועה, הרי שר מצוות בהי על מלא כאן. שר המצוות הוא בעולם הבא, לא בעולם שלנו. ישנו כיוון שרואים אותו לא מעט בחסידות, לרבות בדברי השפת אמת, אבל לא רק בחסידות, המשך חוכמה למשל, שהיה ליטרק, מסביר אף הוא באופן די דומה. אין מדובר בפסוק, אם בחוקותיי תלכו וכולי, ונתתי גשמיכם בעתם, אין מדובר על הגדרת שכר לפעולת האדם. הגשם, היבול, אינו בא כשכר להתנהגות בדרך התורה. מדובר פשוט בתיאור מציאות של יחסי גומלין. תלות הדדית בין התנהגות האדם לבין הטבע.
כפי שהסביר את זה מורי ורבי, הרב יהודה עמיטל, זכר צדיק לברכה. לפני חטאו של אדם הראשון, אדם חי בהרמוניה מושלמת עם הטבע. עם חיות הארץ, עם עוף השמיים, כל טוב הארץ ופירותיה הוכנו לפניו ללא טרחה. עקב חטאו של אדם הראשון, נפגעה קשות אותה הרמוניה בין האנושות לבין הטבע. כוחות הטבע החלו לאיים, לטרוף, להרוג, להטביע, ולכל הפחות להפסיק לשתף פעולה במתן יבול וכדומה. האנושות מנסה מאז להסיר או לפחות להפחית את איומי הטבע. מנסה לכבוש את הטבע. לעתים ללא הצלחה. ולעתים בהצלחה חלקית, במקרים רבים, תוך תשלום מחירים לא פשוטים, הפרת איזונים בטבע וכדומה. התורה אומרת לנו, אם בחוקותיי תלכו, ונתתי גשמיכם בעיתם. מה שדורש תיקון הוא לא הטבע, אלא האדם. אם חטאו של אדם הראשון הוא שהוריד את העולם והטבע, הרי שכל תיקון שאנו מתקנים בצד הרוחני, מהווה צעד בכיוון של הרמוניה מחודשת בין האדם לטבע. התורה היא כן, בתיאור הקשר בין הליכה וחוקות השם לבין קבלת השפע האלוקי, אינה מתארת יחס של פעולה או שכרה, אלא מערכת של יחסי גומלין. השפת אמת מסביר שהשפע האלוקי מטבעו לרדת לאדם, כך הוא פועל, הוא זורם אלינו כלפי מטה. אפשר לדעתי גם אולי לקרוא כך את המילים ונתתי כשמיכם בעיתם. לא נאמר ונתתי את הגשם בעיתו, אלא כשמיכם. בעצם הגשמים שכבר מיועדים עבורנו, הגשמים שכבר בדרך אלינו. אלא התנהגות לא מתוקנת של האדם חוסמת את השפע, לא נותנת לשפע לחדור להגיע אלינו. וככל שהרמה הרוחנית שלנו גבוהה יותר, כך שמיים וארץ יהיו נדיבים יותר, הרמונים יותר עם האדם. זו מערכת סימביוטית. אני לא בטוח שהבנתי ב-100% את נקודות ההבדל בין גישתו של הרב רפפורט לגישתו של פרופסור מרצבך, אבל יכול להיות שהקו הזה קצת מיישב את הדברים. אני אקרא ערב את הסיכומים ואני... בסדר. את השילוב הזה, יחסי הגומלין האלה בין התורה לבין הטבע, ובמילים אחרות המדע, ראה אבא כמשתקף באוניברסיטת בר אילן ובמכון הגבוה לתורה. ובעצם כך גם חיו אבא ואמא. זו הייתה מהותם. להגדיר את חייהם כחיים שהיו קדושים מחד בעשייה של חולין, של דרך ארץ, ובמקביל בעשייה של תורה, יכביל למציאות ולמהות. הדברים לא פעלו במקביל, אלא כחיים שלובים. בעשייה שלהם היומיומית, החברתית, העסקית, נבעה כמעיין המתגבר הזווית הרוחנית האמונית. ומאידך, בלימוד התורה, הפצתה וחיזוקה שבה עסקו, בצדצה מכל כיוון התובנה שהתורה אינה מנותקת מהעולם הסובב אותנו, מהחברה בה אנו חיים, מהמדינה שזכינו להקים. אתן רק דוגמה אחת מני רבות. אחד ההישגים שזקפו לזכותו של אבא בתקופתו כמנכ"ל בנק לאומי, היה שלום הבית שהוא השיג מול ועד העובדים העוצמתי של הבנק, לאחר שנים של סכסוכים. המוטיבציה שעמדה מאחורי הגישה של אבא לאותו נושא והמאמצים הכבירים שהשקיע בו נבעו כמובן מתחושת האחריות שלו כלפי הבנק והחשיבות העסקית להשגת השקט התעשייתי. אך לא פחות מכך וברובד עמוק יותר היא התבססה על ראייה יהודית חברתית חדה וברורה שהייתה טבועה בו. מתוך הזדהות מוחלטת ועמוקה עם דרכה של תורה בסוגיות הללו. אני אומר את הדברים
לא מתוך ספקולציה, אלא מתוך ידיעה, כי אבא דיבר איתי על זה אז בזמן אמיתי. אם בחוקותיי תלכו ונתתי כשמיכם בעיתם. אני שוב מודה בשם המשפחה, לכל העוסקים במלאכה, רוצה פה להזכיר את ג'ודית ודלית והצוות המסור, שבאמת ימים כלילות עשו לארגון הערב הזה. אני מודה לכל הקהל היקר שהגיע לערב המעניין, שאנחנו מתכננים שיהיו נוספים מסוגו. תודה גם לדוב הנדלר והנגן עמי, שהביאו לנו קורטוב של נשמה וניגון, שהיוו חוט בלתי מוחשי, אבל לפחות עבורי מאוד תחושתי, בין תוכנו של הערב לבין אבא ואמא היקרים, זיכרונם לברכה. ערב טוב ותודה רבה. Yeah.
תודה רבה למר יאיר פרידמן על הדברים היוצאים מן הלב ועל השירה המחממת את הלב של דוב הנדלר. כבוד גדול עשו להם במותם לדוד ושולה פרידמן ז"ל. והערב הזה אני חושב הראה שאפשר לעשות הרבה מאוד עם מספרים. אפשר לעשות עם המספרים גם צדקה וגם תורה. וכל הערב הזה יהיה רצון שיהיה לעילוי נשמותיהם.